Hi, this is Dror Shakasuto. Thanks for watching. Please remember to subscribe and like this video. Shalom uvracha. I'm going to show you right now how I'm praying with my wonderful son, Israel Nathan, the prayer of Shachrit, the prayer of the morning. So I put some marks, and it's not the complete prayer of the morning. It's not the complete Shachrit. It's just part of it, and we're trying to sing it together as much as we can. And Bezrat Hashem, you can learn from us how to sing it to Hashem. Are you ready, Israel Natan? Mode ani lefanecha melechai vekayam shechezarta bi nishmati bechemla rabba emunatecha reshit chokhma Irat Adonai sechel tov lechol osem teilato omedet la'ad baruch shem kevod malchuto leolam va'ed torat ziva lanu moshe morasha keilat yakov shma beni musar avicha ועל ועל תיטוש תורת אמך, תורת אמונתי, ואל שדי בעזרתי, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום לישועתך, קיוויתי אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, שאם יפתח אחד מהם, או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. ברוך אתה, אדוני, רופא כל בשר ומפליא לעשות. אלוהי נשמה שנתת בי טהוראי. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לעבור. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, אדוני, אלוהי ואלוהי אבותי, ריבון, כל המעשים, אדון, כל הנשמות, ברוך אתה, אדוני, המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. על דברי תורה והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולם יודע שמך ולומדי תורתך לשמה ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה, אדוני, נותן התורה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם יברכך, אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הן כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והשכמת בית המדרש, שחרית וערבית והכנסת אורחים וביקור חולים והכנסת קלה.
ולוויתה מת ויון תפילה ועבד שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו ותלמוד תורה כנגד כולם ציצית השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם למעלה, מלפנים מצד שמאל, מצד ימין נמצא, הוא בכל מקום מארץ, עד מרום למעלה, מלפנים מצד שמאל, מצד ימין נמצא, הוא בכל מקום מארץ, עד מרום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותה וציוונו על מצווה ציצית. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותי שתהיה חשובה מצווה ציצית לפניך כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה וכוונותיה ותרי"ג מצוות התלויים בה אמן, סלע מצוות אדוני באמירת עיניים. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא עוז והמשרה והוא אלי וחי גולי וצור חבלי בצרה והוא ניסי ומנוס לי ונעת כוסי ביום אקרא בידו הפקיד רוחי בתישן והעירה ועם רוחי יביאתי אדון עדי ולא עירה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לסך ובינה להבחין בין יום ובין לילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשה ניגוי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשה ניעבד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשה נישא ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע ארץ על המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר חין מצעדי גבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עותר ישראל בתפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שינה מעיני יותנו מאף אפי ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל ישלוט בנו יצר הרע והרחיקנו מאדם רע ומחבר רע ודבקנו ביצר הטוב ומעשים טובים וחוף את יצרנו להשתעבד לחותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני הגומל חסדים טובים
לעמו ישראל, יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהי ואלוהי אבותיי, שתצילני היום ובכל יום ויום, מהזה פנים ומהזות פנים, מאדם רע, מיצר רע, מחבר רע, משכן רע, מפגע רע, מעין רע, מלשון הרע, ממלשינות, מעדות, שקר, משנאת הבריות, מעלילה, ממיתה משונה, מכל האם רעים, ממקרים רעים, משטן המשחית, מדין קשה ומבעל דין קשה, בין שהוא בין ברית ובין שאינו בין ברית, ומדינה של גהנום. הושיע את עמך, וברך את נחלתך, ורם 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 ונשם, ורם ונשם עד העולם. הושיע את עמך, וברך את נחלתך, ורם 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 ונשם, ורם ונשם עד העולם. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו מגיננו הוא, נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו מגיננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדך אדוני אלינו כאשר יבחלנו לך, הרינו אדוני חסדך, חסדך בשחת תיתן לנו, בשחת תיתן לנו, קומה קומה עזרת לנו, פדנו למען חסדך, קומה קומה עזרת לנו, פדנו למען חסדך, אנוכי אדוני אלוהיך מלך מארץ מצרים, הרחב פיך ומלאהו, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, ואני בחסדך בטחתי, יגלי בישועתך, אשיר על אדוני, כי גמל עליי. Usually we're singing מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, but we're not gonna sing it today. And now we're just gonna sing אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, לעולם ועד. And you can say it in different melodies. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. And there are many, many others, and you can sing it also with your melodies, and whatever you want to sing to Hashem, you can sing it. And to say, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, הושיענו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתפילתך, ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם, אמן, הללויה, כל הנשמה, תהלליה, הללויה. Usually we're singing למנצח בנגינות מזמור שיר, but we're not going to sing today as well. And if you want, you can. And then we're going to Shema Israel. Israel, are you ready? Right hand on your eyes. El Melech Neeman Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך ודרך ובשוך בך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.
Wonderful. So this is the prayer that is great enough for a kid in the years of 3 till 5, 6 years old. And then they're growing and learning to sing more songs and to pray more prayers and to praise Hashem in more ways. And Hashem will bless you and us forever to be good and happy and healthy and wealthy. Amen. Say amen. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emuna.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.